שלום, שמי אבירם פלדמן, ואנחנו כעת נפתור את שאלה מספר 2 מבחינת הבגרות במתמטיקה, שאלון 801, שנערכה במועד ב', קיץ תשע"ב 2012. נקריא תחילה את השאלה וניגש לפתרונה. המשכורת של יוסף הייתה גדולה ב-960 שקלים מהמשכורת של דוד. לאחר שהמשכורת של דוד הועלתה ב10%, קיבלו יוסף ודוד משכורת זהה. א', נסמן ב-X את המשכורת ההתחלתית של דוד, בטא בעזרת X את המשכורת של יוסף. ניגש לפתרון השאלה. מספרים לנו ש-X מייצג את המשכורת של דוד. נרשום זאת. X, המשכורת של דוד. נוסיף בסוגריים על פי הנתון. אומרים שמשכורתו של יוסף גדולה ב-960 שקלים ממשכורתו של דוד. אנחנו רוצים לבטא באמצעות X את משכורתו של יוסף. ולכן, אם אנחנו יודעים שמשכורתו של דוד היא X, ומשכורתו של יוסף גדולה ב-960 שקלים ממשכורתו של דוד, אז משכורתו של יוסף תהיה X ועוד 960. נרשום זאת. המשכורת של יוסף. ובכך סיימנו את סעיף א'. נקריא את סעיף ב' ונפתור גם אותו. חשב את המשכורת ההתחלתית של דוד. נזכר שבשורה השנייה של השאלה כתוב כי לאחר שהמשכורת של דוד הועלתה ב10%, קיבלו יוסף ודוד משכורת זהה. בסעיף א', נתון היה לנו שמשכורתו של דוד היא X, וגילינו שמשכורתו של יוסף היא X ועוד 960. עכשיו אומרים לנו שאם נעלה את משכורתו של דוד ב10%, אז המשכורת של דוד ויוסף תהיה זהה. נעשה את זה. בניית משוואה. בעוד רגע נבנה משוואה שפתרונה יענה לנו על סעיף ב'. אבל לפני כן, בואו נזכר קצת בידע מהעבר בנושא אחוזים. אנחנו יודעים שמשכורתו של דוד היא X. אני כעת רוצה להגדיל את X ב10% בכדי להגיע ל-X ועוד 960. אז השאלה הנשאלת היא כיצד ניתן להגדיל את X ב10%. התשובה היא מאוד פשוטה. אם אני אכפול את X ב-1.1, אני בעצם מגדיל אותו ב10%. ואת זה אני אשווה ל-X ועוד 960. ייתכן מאוד שחלק מאיתנו, הצופים בפתרון השאלה שאינם בקיאים בנושא אחוזים, חשים אי נוחות קלה עם המכפלה ב-1.1. נשלים את פתרון התרגיל, ובסוף ניתן עוד כמה טיפים בנושא אחוזים, לטובת מי שלא בטוח למה הכפלתי ב-1.1. ניגש לפתרון המשוואה. 1.1 X פחות X שווה 960. 0.1x שווה 960. נחלק את שני האגפים ב-0.1 ונקבל ש-x שווה 9,600. נזכר במה שביקשו מאיתנו בסעיף ב'. נקריא זאת שוב. חשב את המשכורת ההתחלתית של דוד. הפתרון
של המשוואה שבנינו בסעיף ב' אומר כי x שווה 9,600. ובסעיף א' נתון לנו כי x מייצג את המשכורת של דוד, ההתחלתית כמובן. ולכן הפתרון של המשוואה שנבנתה בסעיף ב' הינו התשובה לשאלה. כלומר, משכורתו ההתחלתית של דוד הינה 9,600 שקלים. כאן נאמר שסיימנו את השאלה, אך הבטחנו ונבצע זאת איזשהו רענון בנושא אחוזים, כמה טיפים קטנים. כשבניתי את המשוואה, כפלתי את x ב-1.1. 1.1 מורכב מ-1 ומ-0.1. כלומר, כשאני כופל את x ב-1.1, אני למעשה מגדיל אותו ב10%, כי 1.1 שווים ל-110%. ניתן לומר בעצם שכפלתי את x ב-110%. כלומר, 1.1 שווה ל-110%. אני מאמין שההכפלה ב-110% של x מסבירה למה הגדלתי את x ב-10%. ייתכן שעדיין לא ברור למה 1.1 שווה ל-110%. נסביר זאת רגע כאן בצד. אחוז שווה מאית. 110% פירושם 110 מאיות. ולכן 110% הינם 1.1. 110 לחלק ל-100 זה 1.1. אם אני מחבר זאת חזרה לשאלה, אז מה עשיתי פה בעצם? כפלתי את x ב-1.1. כלומר, כפלתי את x ב-110%. כלומר, הגדלתי את x ב-10% כדי לקבל x ועוד 960. אני מקווה מאוד שההסבר הקצר הזה שיפר אותנו קצת בנושא אחוזים. אם לא, אפשר להבין את פתרון השאלה, אך כדאי בנקודה הזאת להשתפר קצת וללמוד ולחזור על אחוזים. לא קשה.